מנסה לעשות את הקטע הזה שנקרא ריקודים לקהל. ונבדוק את היכולת שלנו לרקוד עם הבנות, בסדר? אני לא אומר לרקדנים שלי אף פעם מה להרגיש, אנחנו מדברים הרבה על מה לחוש. מבחינתי לרקוד זה קודם כל להקשיב לגוף לפני שאתה אומר לו מה לעשות. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me... אני מאמין שהבנות מסוגלות להקשיב לגוף לפני אפילו שהן אומרות לו מה לעשות או אפילו יכולות לעשות. ההקשבה הזו שלנו היא מאוד משותפת ומשם גם אנחנו מתחילים לרקוד. With me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. הפער המוטורי הוא לא... בסופו של דבר מרגיש שזה לא משנה. אני רואה, אני מסתכל על בעיניים והעולם שלה בפנים כל כך עשיר. אני חושב שכל התנועות האלה שהן נורא אימפולסיביות, זה לתת למשהו פחות משוייף, פחות מעובד, לצאת החוצה. הרבה מהתנועות שהבנות עושות, אז זה דברים שנורא קל להזדהות איתם. אנחנו בתור רקדנים, הוושינג משין הזה כזה עם הידיים, יש בזה מלא רגש ומלא, ממש אפשר, אני יכולה לקחת מהן מלא השראה.